ערב טוב, רמדאן כרים. ערב טוב ורחמת אללה וברכאתה. السلام عليكم. السلام عليكم. ערב טוב, רמדאן כרים. אנחנו נמצאים פה בלשכת הקשר של לשכת עורכי דין, מחוז מרכז, תל אביב. Nous sommes au barreau de Taïbé, le barreau qui est lié au barreau de Tel Aviv. אני משמש פה כיושב ראש השלוחה הזאת, Je suis le président du barreau de Taïbé. שהיא כבר משמשת לאוכלוסיית העורכי דין באזור, זה טייבה, טירה, קלנסווה, כוכב יאיר, שער אפרים, אזור שכבר מעורבב בו ערבים ויהודים גם כן, שבאים לכאן לימי עיון. C'est un barreau qui est dans toutes les... אני משמש פה כיושב ראש, כן? בסדר. אז הלשכה פה מהווה כשלוחה ללשכת עורכי דין, והיא כבר משרתת את האוכלוסייה באזור של... Elle sert à tous les avocats qui sont qui habitent près d'ici, en fait, à faire des conférences et leur apprendre des lois et des nouveautés judiciaires. Des Arabes et des Juifs. ידעתי שהיא לא אמרה את זה. אז אנחנו כבר מקיימים כמה פגישות פה, ימי עיון, ונהנים מהתמיכה של המחוז בעניין זה. On est très heureux que le barreau de Tel Aviv nous aide à pouvoir entre cette place en fait pour faire pour les avocats. כבוד לנו שאנחנו מארחים אתכם פה אצלנו. C'est un honneur de vous recevoir ici, d'être ici. דווקא בימים העדיפים אצלנו זה ימי רמדאן. Spécialement pendant le jour du Ramadan. ואני מקווה שאנחנו כבר נשמע מכם, תשמעו מאיתנו מה יש לנו, מה יש לכם, נדע עליכם מה שאנחנו יכולים לדעת בקשר לאיך אתם עובדים שם, אנחנו עובדים פה. Il aimerait vous écouter, voir comment on travaille en France, comment on travaille ici et partager. אהלן וסהלן. אני קודם כל אני מזמין לפה גברת עורכת דין רויטל סוויט. היא מקצקצת, נכון? כן. לא, זה עשיתי, לא, ידעתי. אני אומר ככה, תדבר צרפתית. רויטל תדבר ממנה. Maintenant, il habite Ravissal Suite, qui est le président de la communauté pénale à Tel Aviv. קודם כל ערב טוב. Bonsoir. השמחה, ההתרגשות שלי פה היא כפולה. Elle a une joie double. ההתרגשות שלי היא קודם כל, בגלל שזה בשבילי פעם ראשונה להיות נוכחת בארוחה לסיום צום הרמדאן. La première fois, qu'elle assiste à une fin de jeûne du Ramadan. ובעיניי התחושה הייתה מאוד חגיגית. C'était très festif, exactement. שכנתם שהיא כבר... לא, אבל זה מה שאתה אומר בצרפתית, זה קצר, אנחנו...